אחד החוקים המדהימים ביותר בפיזיקה הוא החוק השלישי של ניוטון. נקרא גם חוק פעולה ותגובה. כאשר גוף א' מפעיל על גוף ב' כוח, גוף ב' יפעיל בחזרה על גוף א' כוח שווה בגודלו והפוך בכיוונו. בכתיב מתמטי, F שגוף 1 מפעיל על גוף 2 שווה למינוס הכוח שגוף 2 מפעיל על גוף 1. אם נסתכל על דוגמה פשוטה, כאשר מסה מונחת על גבי משטח, פועלים עליה שתי כוחות. mg כלפי מטה וכוח נורמלי כלפי מעלה. עד עכשיו לא התעניינו במי שמפעיל את הכוח. mg כדור הארץ מפעיל, ולכן כדור הארץ ירגיש כוח mg כלפי מעלה, והכוח הנורמלי המשטח מפעיל, ולכן המשטח ירגיש כוח נורמלי כלפי מטה. אם נסתכל על גוף שנופל לכיוון כדור הארץ, במהלך הנפילה פועל על המסה M קטן רק כוח אחד, mg כלפי מטה. את הכוח הזה מפעיל כדור הארץ, ולכן המסה הקטנה תפעיל על כדור הארץ כוח mg כלפי מעלה. הכוחות האלה שווים בגודלם, הפוכים בכיוונם, אבל ההשפעה שלהם היא לא השפעה זהה. נזכור, לפי החוק השני של ניוטון, כאשר אנחנו מפעילים כוחות זהים על גופים שונים, ההשפעה תהיה השפעה שונה. ההשפעה של כוח תלויה במסה שלו. אם אנחנו מפעילים כוח על מסה קטנה, יהיה לו השפעה הרבה יותר גדולה מאשר אם אנחנו נפעיל בדיוק את אותו כוח על מסה גדולה. אם נסתכל על המסה הקטנה, נסמן כיוון חיובי כלפי מעלה, אז לפי החוק השני של ניוטון, MA שווה פשוט למינוס MG. נצמצם מסה, וקיבלנו שהתאוצה של המסה הנופלת היא פשוט מינוס G. כמו שאנחנו מצפים, תאוצה של גוף נופל היא 9.8 מטר לשנייה בריבוע כלפי מטה. לעומת זאת, אם נסתכל על כדור הארץ, המסה שלו היא M גדול. MA שווה ל-MG. כאן הכוח MG הוא כלפי מעלה, בכיוון החיובי שלנו. ולכן התאוצה שיהיה לכדור הארץ כתוצאה מהפעלת הכוח הזה, היא MG חלקי מסת כדור הארץ. מסת הגוף הנופל לחלק למסת כדור הארץ היא פחות או יותר אפס, היות ואנחנו מחלקים מספר במספר הרבה הרבה יותר גדול ממנו. ולכן ההשפעה של הכוח על כדור הארץ תהיה יחסית זניחה. אבל החוק השלישי של ניוטון תמיד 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 מתקיים. נסתכל עכשיו על שתי דוגמאות שבעזרת החוק הראשון ובעזרת החוק השני של ניוטון נראה שהחוק השלישי חייב להיות נכון. דוגמה ראשונה, יש לנו שתי מסות שמונחות אחת על השנייה, מסות זהות לצורך הפשטות, M ו-M. בסך הכל הגודל של המסה המשותפת הוא שתיהם. אנחנו יודעים שהמסה המשותפת לוחצת את הקרקע ב-2mg, והמשטח מפעיל כלפי מעלה כוח נורמלי ששווה ל-2mg. אם נסתכל על כל אחת ואחת מהמסות בנפרד, נסרטט את העליונה ומתחת את התחתונה, ונסרטט תרשים כוחות עבור כל אחת ואחת מהם, אז על העליונה פועל כמובן mg, כמו שפועל על התחתונה mg. המשטח מפעיל כוח נורמלי על המסה התחתונה, אנחנו כבר יודעים למה הוא שווה, הוא שווה ל-2mg. התחתונה מפעילה על העליונה כוח, אנחנו נקרא לכוח הזה כוח N1. זהו כוח נורמלי שהמסה התחתונה מפעילה על המסה העליונה, והמסה העליונה לוחצת את המסה התחתונה, ובאופן כללי נוכל לכתוב שהכוח הזה הוא N2. מיד נראה ש-N2 חייב להיות זהה ל-N1. אם נסתכל על המסה העליונה, המסה נמצאת במנוחה, סכום הכוחות שפועלים עליה שווה ל-0, ומכאן חייב להיות ש-N1 שווה ל-mg. באותה מידה, המסה התחתונה נמצאת גם היא במנוחה. זה אומר שהכוח הנורמלי
חייב להיות שווה ל-N2, ועוד MG. הכוח הנורמלי, אנחנו יודעים מה הגודל שלו. הגודל שלו הוא 2MG. זה הכוח שהמשטח מפעיל על מה שנמצא מעליו. זה לא משנה אם אנחנו מסתכלים על מה שנמצא מעליו כעל מסה אחת גדולה שהגודל שלה הוא 2M, או מסתכלים על מה שנמצא מעליו כ-M ומעליה עוד M. בכל מקרה, מבחינת המשטח, מה שנמצא עליו זה 2M. ולכן 2MG שווה ל-N2 ועוד MG, וקיבלנו ש-N2 שווה ל-2MG פחות MG שווה ל-MG. אם כך, גם N1 וגם N2 שווים ל-MG. כוח שווה בגודלו והפוך בכיוונו. נסתכל על דוגמה נוספת. על גבי משטח, יש לנו שוב שתי מסות, M ו-M, ועל המערכת פועל כוח F שדוחף אותה שמאלה. שתי המסות נעים יחד, שמאלה, ומבחינת הכוח הוא בעצם גורר מסה משותפת שהגודל שלה הוא 2M. מיד אנחנו יכולים לפי החוק השני של ניוטון לומר שהתאוצה A שווה ל-F חלקי 2M. נראה באמצעות התאוצה הזו ובאמצעות המבט על שתי המסות כמערכת אחת גדולה, שהחוק השלישי של ניוטון חייב להיות נכון. נסתכל על כל מסה ומסה בנפרד. נסרטט את המסה הימנית בנפרד והמסה השמאלית בנפרד. על המסה הימנית פועל הכוח F שגורר. על המסה השמאלית פועל כוח F1. זה הכוח שמפעילה המסה הימנית על המסה השמאלית. ועל המסה הימנית פועל כוח F2, שזה הכוח שהמסה הימנית המסה השמאלית לוחצת את המסה הימנית. חוק שני של ניוטון עבור כל אחת ואחת מהמסות. נתחיל מהמסה השמאלית. MA שווה ל-F1. זה אומר ש-M כפול A שאותו אני יודע, F חלקי 2M שווה ל-F1. קיבלנו ש-F1 שווה ל-F חלקי 2. ואם נסתכל על המסה הימנית, F, MA שווה ל-F פחות F2, M כפול F חלקי 2M שווה ל-F פחות F2, גם כאן נוכל לצמצם M ו-M, וקיבלנו F חלקי 2 שווה ל-F פחות F2, נעביר אגף ונקבל ש-F2 שווה ל-F חלקי 2. שוב קיבלנו שהכוח שווה בגודלו והפוך בכיוונו. לא השתמשנו כאן בשיקולים של חוק שלישי. קיבלנו באמצעות החוק השני את החוק השלישי של ניוטון. נסכם, כאשר גוף א' מפעיל על גוף ב' כוח, גוף ב' יפעיל עליו תמיד כוח שווה בגודלו והפוך בכיוונו.